המשך השיעור בנוגע לשאלות בחציצה, וכפי שכבר אמרתי, מרבית השאלות, אם לא כולן, נמצאות ברוך השם בספר של הקדוש ברוך הוא זיכני לחבר, שכבר גם את זה סיפרתי, שזכינו לגרום נחת רוח אמיתי לרבי מהספר הזה, ואני חושב שכידוע, המעלתו הגדולה היא שכתוב בעברית פשוטה וברורה ובהירה, וכל אחת וכל אחד יכול משם להבין הכל, כדאי לקבוע שיעור בו, וסביר להניח שאם היינו לאנה מתמצים מחומש כתוב בו, חלק גדול מהשאלות היו ידוע, אבל טוב ששואלים אותם ואומרים אותם בפורום כזה, ואז כמו שאומרים חברי ישלב, מחליפים רשמים, כך אמרו בשיעור, חשוב מאוד. אבל אחרי תכלות הכל, כפי שכבר את זה אמרתי, שאלות בדיני חציצה, בדרך כלל שואלים את הרב, לא שאני אומר שזה חייב להיות יותר מאשר שאלות אחרות, בלכות את המשפחה, אני טועה מתוך הפרקטיקה של עשרות השנים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להימצא בחלק הזה של המתרס, שאני צריך להשיב לשאלות, אין כמעט לילה של שאלות, שכחתי את זה, הורדתי את זה, אני פתאום שם לב שנשאר לי זה, ופה נשאר טיפה כזאת, וכולי וכולי. ובכן, נשאלו המון שאלות. התשובה לכל השאלות, קשה לי להאמין שאנחנו נספיק בתוך השעה שאנחנו מוגבלים בה, אבל נתחיל. שאלה מספר אחד, אישה שנהגה במשהו שקשור לחציצה ואינו מעיקר הדין, דוגמאות שהשואלת כותבת פה בסוגריים, סיפרה שיער ראשה, סיפרה שיער ראשה, כמו בין זו מילה כללית, כיוון שחייבים הרי לספר חלק, אבל כנראה מתכוונת לתספורת מעבר לרגיל, או הלכה לקוסמטיקאית, סגור סוגריים, ועשתה את הפעולה הזאת שלוש פעמים, האם חייבת להמשיך לנהוג כך תמיד, שזה הפך אותה למקפידה, או יש אופן שיכולה להפסיק לעשות זאת? עד כאן השאלה. תשובה היא, כל עוד לא מדובר בחציצה ממש שהלכתית חוצצת, אלא רק דברים שהיא הנהיגה את עצמה, זה תלוי האם היא ובעלה, היא או בעלה, מקפידים על כך, אז בהחלט זה הופך אותו לחציצה, ואם לאו, אז לא, זה לא נשאר לחציצה, זה שבחודש הרי תצא קוסמטיקאית, ועכשיו במגבלות הקורונה אני לא יכולה להגיע, זה גם השאלות שנשאלו כמובן, אפשר להוציא, אולי ספר שוט, תקופת הקורונה, בטר בכל המישורים, אני לא רק בשטח שתארת המשפחה, יש המון שאלות, ויש המון שאלות שנשאלות באמת בקטע הזה, אז כן, אז שואלים, אני נוהגת כל פעם לגשת לפדיקור, לקוסמטיקאית, כל אחד בעניינים שלה, ועכשיו עקב הקורונה לא יכולה לקבל אותי, יש סגר וכו' וכו'. התשובה היא, אם זה לא מדובר בהסרת דברים מסוימים, שהיא ובעלה מקפידים על זה, אין בזה שום בעיה, עשית, את יכולה להפסיק, זה לא הופך אותו למקפיד, זה לא נחשב לחציצה. ואנחנו עוברים לשאלה השנייה, אחרי התבילה גילתה, א', ציפורן שלא גזרה כל כך טוב, ב', חצי ציפורן תלושה, שמתם לב, זו לא אותה השאלה, למרות שהוא גנבה לתוך שאלה אחת, ציפורן שלא נגזרה כל כך טוב, זה אומר שהציפורן זורה רק היא בצורה עקומה, נשאר איזשהו שפיץ, נשאר משהו וכיוצא בזה, חצי ציפורן תלושה, פירושה ש... נכנסנו לתוך הציפורן, ויש שם עכשיו כאילו שהוא סדק, בין שתי חלקי החצי הזה, חצי הציפורן של קלושה וחצי שמחוברת, אז שתי השאלות שואלת, השואלת, האם צריכה לטבול שוב? התשובה היא, הסגנון כמובן לא ברור דיו, מה זה לא גזר כל כך טוב, אם מדובר בחלק הציפורן שחייבים לגזוז, סביר להניח. החלק שלא חייבים לגזוז, מה משנה מה שיש שם, אבל אם זה כמובן בחלק הציפור שחייבים לגזוז ולא נזזק כך טוב, אז זה מה שנכונה שציפורן
ששכחו להסיר אותה. אז זה שהיא לא גזורה כל כך טוב, ושגזורה, וכן, או לא גזורה כלל, זה לא משנה. הרי שיש קטע ציפון שמורה להיגזז, הוא נמצא פה עכשיו, נמצא פה דבר שלא צריך להיות פה בשתת התפילה. אז כידוע, עניין הציפורן, הוא חלק מגוף האדם. הציפורן הוא חלק מהגוף. ולכן, לא אמרה לי בכלל בעיה, למה צריכים בכלל לגזוז אותה. אבל, לא ניכנס בפה לעריכות, למה, וכולו, זה קשור גם כן לעניינים קבליים, כידוע שהציפורניים, גם טניה כותב הרי, שהציפורניים זה המקום שמנה, איך קוראים לזה, היניקה של החיצוניים, ובלשון הזור, בתופרה אחידן, שהקליפות נחזות בתופרה, תופרה זה ציפורן, כן? מה שנקרא תופרים, בעברית, יברתו את זה, נתנו את זה לבעלי החיים, למרות שאנחנו לפעמים הם גם כן בני אדם, שמשום מה בונים לעצמם ציפורניים מעוקלות, ושפיציות ושחורות, שנראות כמו תופרים, אבל בואו לא ניכנס עכשיו לזה, כי זה... וייקח אותנו למקומות שלא היינו רוצים להגיע אליהם. ובכן, בתופרה האחידן, פירושו בארמית, הקליפות נאחזות בציפורניים, יש את המאמר הידוע של הפרידיק הרבס, לא משנה, על כל פנים, זה כשכתוב בקבלה, שכבר שבכלל יש אחיזה, ובתקופה שאישה בנידה, אז כידוע שגם כן זה זמן מאוד מיוחד בעניינים הללו, לכן חייבים לגזוז אותם, וכבר שחייבים לגזוז אותם, זה הפך להיות לחציצה. בקצרה, במילים מעשיות, הלכה קובעת ככה, ציפורניים חייבים לגזוז. עכשיו במשה ואישה שכחה לגזוז ציפורן, ופתאום היא קולטת, מגיע הבית, תראה, אוי, שנשארה לי ציפורן שלא גזזתי אותה. אז אם הציפורן לא נקייה, חייבת לעזוב ולטבול כמובן, אבל אם הציפורן נקייה, אז הדין הוא ככה. אם היא נזכרת בכך עוד בלילה, לא עבר עליה הלילה. תנא מספר 2, היא עוד לא הייתה עם בעלה, עוד לא קיימו את המצווה. תנא מספר 3, ייתכן שעדיין לא קיימו את המצווה, ועדיין לא, והי ערב והי בוקר, אבל כבר המקוואות סגורים. במצבים כאלה, היא לא צריכה לחזור ולטבול. אנחנו אומרים, הציפורן את הנקייה, בדיעבד את טהורה. במידה ועדיין המקווה פתוחה, ועדיין היא לא טעם בעלה, אז היא נשארת ציפורן שלא נגזזה, צריך לחזור ולטבול. עכשיו, בנוגע לשאלה שנשאלה, לא גזרה כל כך טוב, וכפי שכבר הקדמתי, אנחנו מבינים שמדובר באותו קטע ציפורן שאמורים לגזוז אותו, אז אכן היא תצטרך לחזור ולטבול, במידה ועדיין לא עבר הלילה, והמקווה פתוחה ועדיין לא הייתה עם בעלה. עכשיו החלק השני, חצי ציפורן תלושה, כלומר שיש כאילו שם סדק, חלק היא גזזה לתוכו וחצי תלוש וחצי ציפורן תלושה, ואני ככה מביא מילה תלושה, זה תלוי במרחב בין חלקי הציפורן, הסדק הזה הוא רחב יותר שמאפשר כניסת מים, אז זה בסדר, אבל אם הוא דחוק, אז היא אכן צריכה לחזור ולדבול. שאלה מספר 3, האם יש חשיבות להוריד את השיער שרגילה, לסעוד, או להוריד את השיער שרגילה, זה כנראה חלק אחד, והיא לא מפרטת כיוון שלא מתכוונת פה לשיער הראש, או להסתפר, כלומר את הפעולות הללו, להסיר את השיער שרגילה, או להסתפר, האם יש חשיבות לעשות אותם יומיים, שלושה, קודם הטבילה. טוב, אז יש את החלק השני של השאלה, ואם היא לא הורידה שערות עם שעבה, ולא הסתפרה יומיים שלוש קודם, ועושה זאת ביום הטבילה, האם זה מעכב את טבילתה? יפה. אז פה סגנון השאלה דווקא מורה על חוסר ידיעה, וכל הסעיף הזה, כל שתי השאלות הללו, האם יש חשיבות לרגע להסתפר יומיים, אני אומר פעם שלישית, יומיים, שלושה קודם בתפילה,
שתיים, האם לא עושה ככה, האם זה מעכב את תפילתה, זה כפי שכבר הקדמתי, ואני עכשיו אשתמש בזה בלשון הספר שזכינו לחבר, תארה כהלכה, פרק 19, סעיף עין גיל, ואני מצטט, לכתחילה, לא תסתפר בתוך שלושה ימים שלפני התפילה. לכן, גרגרתי שלוש פעמים את המילה יומיים, בשאלה ששאלתם, יש עניין להסתפר יומיים בשלושה לפני התפילה? לא, יש עניין להסתפר שלושה ימים לפני התפילה. חוזר שוב, לכתחילה, לא תסתפר בתוך שלושה ימים לפני התפילה, בכל הפחות ביום תפילה, אתה תיזהר בכך. אבל, אינה דוחה תבילתה בשל כך, מן החצי השני של השאלה, האם זה מעכב את התבילה, לא זה לא מעכב, אלא שאם הסתפרה באותו יום, יום התבילה, תשגיח להדיח היטב, באופן שלא יישארו שערות קטנות בשום מקום, כי זה הטעם שחכמים ביקשו את הבקשה הזאת, ובפרט במקומות הקמתיים. עד כאן ציטוט מהספר פרק 19 סעיף ע' ג'. מקור הדברים האלה, כפי שמי שתעיין שם במקור ותראה, בגדולי הפוסקים הקדמונים, ספרי השאלות ותשובות הקדמונים, כפי שניתן לראות שם בציונים והערות לסעיף. שאלה מספר 4, בליל שבת או ליל יום טף? 1. שכחה לגזור ציפורן אחת, 2. לא הורידה איפור כמו שצריך, או כל חציצה שמקפידה עליה. מתי זה מעכב בוודאות, ומתי ניתן למצוא פתרון? תשובה, כפי שאמרנו פעם מקודם, כל שהציפור נקייה, אם אי אפשר להסדיר את זה, כי עכשיו שבת, אי אפשר לגזוז את זה, ואין שם איזה גויה באזור המקווה שתעשה לנו את זה, אז אי אפשר, אז אם אפשר, אז אנחנו אמרנו שאם בלילה הזה היא כבר לא תוכל לסדר את זה, תצטרך לחכות למחרת, במקרה הזה תצטרך לחכות למוצאי שבת או אחר, כן? אז הרי, כפי שאמרנו, מצב כזה, אנחנו מתירים לה להיות עם בעלה, שוב, בתנאי שאותה ציפור שהיא שכחה לסגזוז אותה, היא נקייה. ו... כמובן אין הבדל בשבת ליום חול, בכל מה שקשור לחציצות שפוסלות בדיעבד ומותרות בדיעבד, ואם השואלת התכוונה לשאול מתי זה מעכב בוודאות, מתי ניתן ליצור פתרון, זו שאלה כללית לכל סוגי החציצות, שיש פרק ענק של מעשרות או מאות, אני לא זוכר סעיפים, כל דבר נידון לגופו. וכמובן שלא שייך על זה להתייחס בשיעור, ואנחנו עוברים לשאלה מספר 5. האם מותר להשתמש בשמן תינוקות ביום התבילה? הסגנון שלה הוא לא כל כך ברור, אבל אני מבין שהכוונה כנראה לאישה שהתירו לה, שלפני שהיא בודקת, שהיא תיקח קצת שמן תינוקות ותדחוף פנימה באותו מקום לפני שהיא בודקת, מכיוון שיש לה בעיות של יובש או של פצעים וכיוצא בזה, כדי שעד הבדיקה יחליק בעדינות ובקלות, וכנראה שזאת הכוונה, כי בזה אני נוהג לומר להשתמש בשמן תינוקות, וכאן המקום להעביר שהתינוקות לא זכו לו פה משהו מיוחד בעניין הזה, הנקודה של השמן תינוקות הוא שזה שמן שקוף. בדרך כלל שמנים שאנחנו מכירים במטבח שלנו, הם או צהבהבים, או כל מיני צבעים שונים ושונים, או ירק רכים, לא משנה, שמן שקוף שאני מכיר ביום יום, זה השמן תינוקות, וכמובן שאם יש שמן אחר שהוא שקוף, זה אותו הדבר. להשתמש בג'ל, אז כפי שכבר דיברנו פעם, שהג'לים, כל הדברים הללו שהם, מה שנקרא, חומרי סיכה למקום, זה יש מהם חלק מהם שהתברר במעבדות בארצות הברית, קיבלתי הודעה לפני כמה וכמה וכמה שנים טובות מה... רבני הבתי דינים שם, שבדקו את העניין, ובנוגע לקיווי ועוד, שהם משנים את הצבע של המראה, ולכן
אני ממליץ להשתמש בשמן תינוק. אבל שוב, זה במצבים מסוימים, ופה שואלת השואלת, האם ביום התפילה מותר להשתמש בזה? כיוון שזה עלול לגרום שקשה להתגיע לתפילה, המקום יהיה שמנוני ולא יאפשר את הקשר של המים עם גוף האישה. שאלה טובה, האישה שהתירו לה להשתמש בדבר הזה, זאת אישה שיש לה בעיה לבדוק באופן אחר שהיא תעשה את זה, אבל כמובן שהיא תדייק היטב לנקות את המקום באופן היסודי עד כמה שאפשר, שלא יישאר ממשות של השמן, למרות שהמקום יהיה קצת שמנוני, זה לא בעיה. אז הנה כבר עברנו לשאלה מספר 5, ואנחנו בשאלה מספר 6. מה הדין לגבי שיער צבוע? זהו, שאלה קצרה, תשובה אולי לא כל כך קצרה, אז ככה. אני פה, בשאלה הזאת עצרתי לעצמי, ותוך כדי הכנת השיעור, אתם יודעים שאני מכין את השיעור, כמה וכמה שעות, זה לא, למרות שאני יודע את הדברים, אני מכין אותם באופן שאני אוכל להעביר אותם באופן בהיר. שוב, אין לי בעיה להקלים את הספר, מהספר מה שנדרש, אבל תשאלו אותי, המארגנות, אני חושב שדברים שכל כך מפורשים, חבל אולי לבזבז את הזמן, האיכות, במרכאות, עם רב, מורה, הוראה כמוני, שאפשר לנצל את הזמן לשאלות שהן לא כל כך פשוטות ומבוארות, אפשר לעשות שיעור שהמארגנות תקרנה בפני הציבור המקשיבות את הסיפורים הרלוונטיים, ולהשאיר השאלות הקשות יותר, המסובכות יותר. אבל כאמור, נשאלה השאלה, התשובה היא, כמה שנשאלתי כמובן, אני לא אמנע מלהשיב, בעיקרון, אישה ששומרת טהרת המשפחה, בדיוק ובדקדוק ובהידור הראוי, כמו שמתאים לבת ישראל בכלל, ולחבד ניקית, שהיא בטח ובטח על אחת כמה וכמה, שהיא מחויבת לשולחן ערוך, לקדוש ברוך הוא, אבל יש לה מחויבות אישית לרבי, שאישר לה להתחתן כיוון שהיא בונה את ביתה על יסודי התורה והמצווה, כפי שמורים במאור שבתורה זו תורת החסידות, כפי שהקריאו לכולנו מתחת לחופה את ברכת הרבי, אז בוודאי שהיא לא אמורה לצבוע את השיער, כי נכנסת לבעיות הלכתיות, יש בעיות להוריד את הצבע, ואחרי כן אם מורידים חלק יורד וחלק לא, בקיצור, הכי טוב לא להיכנס לזה. אבל, שואלים לגבי מי שכן נכנסה כבר לבעיה הזאת, אז ככה, אישה שבכל זאת צבע, אז אם אפשר להסיר את הצבע, בת כמה שאני מביא מהשואלות ששואלות אותי, אז מבהירים לי שזה לא פשוט בצבעים של היום, זה לא כל כך הולך, אבל אם אפשר, זה מה שצריך לעשות, כל דבר שהוא לא הגוף שלנו, דברים זרים שמדובקים עליו, היסוד הוא, בפסוק בתורה שאומר שהאדם שטובל במקווה, אין תפילת גבר בתפילות שהוא מחויב בהם, שכיום הם לא כל כך, הם היו יותר בזמן שהטהרות היו שייכות, הרי היום זה יותר נוגע לנו בתוך סידים, שאלתר רב אומר בליקוטי תורה שצריך לטבול לפני התפילה וכולי, על כל פנים, הגוף שלנו צריך להיות במגע ישיר עם המים, בלי שום דברים זרים שמפרידים ביניהם, ובפרט השיער שיש לו מעמד מאוד עקרוני וחשיבותי, וזה אתם יכולות לקרוא בספר, בתחילת הפרק שעוסק בשיער. הכל פנים במשקה שלנו, יכולה להסיר את הצבע בוודאי שתעשה את זה, אם אי אפשר להסיר את הצבע, אז צריך שהצבע יהיה מושלם, שהוא יהיה יפה, שלא יהיה בו פגמים, אם הצבע יש פה כבר פה ושם, הצבע כבר דאה וזה לא יפה ולא מתאים, אז מתחילה הבעיה שהצבע יכול להפוך להיות לבעיה הלכתית, אבל כאשר היא תצבע אותם בחדש, באופן יפה, אז לפחות דרגת החציצה תרד, יהיה מה שנקרא בלשון החזל, לנאותה, דברים שעושים ליופי האישה, אז במצבים של בדיעבד, בשעת הדחק אנחנו מתירים, אפילו בפוסקים קדמים עם הדור, לא דור שלנו ולא דור, אלא שתי דורות, שלוש אחורה, שכבר היו נשים מודרניות יותר במרכאות, ושאלו, את הרבנים הגדולים, יש בשו"ת מהר"ן בריסק, ובעוד ספרי שו"ת, ששאלו מה עושים כאשר אישה כזאת מגיעה למקווה שצובעת את הציפורניים, זה נחשב אז להתנהגות של נשים מודרניות, והיא לא רוצה להוריד את הלק, היא רוצה לטבול עם הלק, האם לשלוח אותה הביתה,
והם משיבים שפה אנחנו נשלוף מהמאגר את ה, את ה, את השיטה שסבורה שכל לנאותה היא לא חוצץ, כיוון שזה מייפה אותה, ואם אנחנו נשלח אותה הביתה בחודש הבא, היא בכלל לא תגיע לתפילה, וחז וחלל יקשלו באיזשהו נידה, אז אנחנו נתיר לה. סיכום, שיער צבוע, אפשר לא לעשות את זה. עשינו, וכתחילה, אם אפשר להסיר את הצבע, זה מה שצריך לעשות, אי אפשר, צריך להקפיד שהצביעה תהיה משלמת, ואם היא נפגמה במקום הפסיימים, אז תצטרך לצבוע אותה מחדש, כדי שיהיו ביופי הראוי. שאלה מספר 7, האם חובה להשתמש במסרק סמיך בסירוק שיער ראש, או מספיק מסרק עם שיניים מאוד צפופות? תשובה, כמובן שזה אינדיבידואלי. יש מטרה. מה המטרה? למה אנחנו רוצים את המסרק הסמיך או השיניים הצפופות? מה, למה אנחנו צריכים את המסרק הזה? כדי לוודא שהשערות אכן נפרדו, הן לא דבוקות שיער לשיער, לא קשורה שערה לשערה, כן? אני יודע ש... שאני מסרק לפעמים את הזקן, אז למסרק יש את השיניים הרחבות ואת השיניים הצפופות, והשיניים הרחבות זה עובר מאוד מאוד יפה בקלות, כשאני מתחיל להכניס את השיניים הצפופות יותר, פתאום מתברר שפה ושם, העסק לא זז כל כך בקלות, כן? אז זהו, יש מישהו, לרוב האנשים מתייחס שמספיק באמת צפופות, העיקר לוודא שהשיער שלי לא קשוב לדבוק זה לזה. איך? שיניים צפופות מספיקות? מצוין. הצליחה דווקא סמיר, השיער סמיר, לא משנה. ואנחנו כבר בשאלה מספר 8, תראו, אנחנו מתקדמים, חשבנו שמי יודע מה, ואנחנו מתקדמים. קסקסים או ביצי קינים, עד כמה צריך לסרק, סוגריים, לפעמים הסירוק הרב מציף אותם למעלה. נכון? התשובה היא, העיקר לסרק מה שנראה. כלומר, כשמסתכלים על האישה הזאת, כאשר היא בלי המטפחת שמסתכלת, רואים ששם יש מצב, אם זה הקסקסים, אז בעומק אותה זה לא כל כך נראה, ולכן ההקפדה על זה היא פחות. אז אם אפשר, צריך באמת להשיג גם מה שנמצא בעומק יותר, אבל לא לקרצף את הקרקפת עצמה, כן? אבל כל הדברים הללו זה אם אפשר, אבל אם אי אפשר, וכפי שאומרת שזה מציף, וזה נכון, שמי שסובל מקסקסים, זה אין ברוך השם שמקינים אני לא מכיר, אבל ברוך השם, אני זוכר, אני צריך להתחיל איזושהי מילתה לבדיח אותה, כן? כך כתוב בגמרא, כדי שהשומעים קצת יקבלו יותר חשק להקשיב. זוגתי, כידוע, במשפחה ירושלמית ותיקה, והדוד שלהם היה רב לייביש הרצל, זכר צדיק לברכה, משפיע ידוע בירושלים, היה דוד שלה, הסבתא שלה, והסבתא ואשתו של לייביש הרצל, אמו של רב לייביש הרצל, אחיות. ובכן, למי לא היה קינים פה בירושלים באותה תקופה, כל הילדים היו מקונמים, ברוך השם, אבל היא הייתה אישה מאוד פדנטית, ושמרה ניקיון, ומשום מה, שלוש, אני אעשה במחרת משום מה, לייביש ואחיו, לא היה להם קינים, אבל הילדים של אחותה, בני רבה אמן בלוי, כולם היו ברוך השם, ומשהו לא בסדר מהילדים שלי, הם לא בסדר, יש מצב בריאות קשה, הם לא מקבלים קינים, היא שלחה אותם שבוע לישון אצל אחותה, אולי בכל זאת הקינים ירחמו וידפקו אליהם, ואז התברר שברוך השם אין להם בעיה בריאותית, שהקינים משום מה מועסים, אז אם היה לכם תמיד על בדיחות, אבל זה סיפור אמיתי מהחיים. הכל פנים, אבל מהקסקסים, אני מכיר שזה נכון באמת, שכאשר מתחילים להכפור על העומק יותר, אז בהחלט, כשהיא כתבה את הסגנון המאוד יפה, הסירוק גם מציף אותם למעלה. אז במצב כזה, אז להשתדל כמה שאפשר להיפטר, ובעיקר ממה שנמצא בחלקים החיצוניים יותר של השיער, שנראה יותר כשהשיער מזיזים אותה מן השמאלה,
אבל לא לקרצף מהעומק. אבל חשוב מאוד, כמובן, כי יש כל מיני תכשירים שעניינם הוא באמת למעט או לבטל את הבעיה הזאת, ובהחלט אישה שנמצא במצבים שצריכה לטבול, כי אני לא בתשעה חודשי היום וכייצא בזה, מאוד כדאי שתוודא מלפניך, מלכתחילה, שזה לא יהיה, הבעיה הזאת לא תהיה, פשוט על השתמשות בכל התכשירים והחומרים שקורמים לדברים האלה להיעלם. תראה מספר 9, תפרים, גבס, סתימה זמנית, זה נקרא אורמה. הכתוב, הערום יעשה בדעת, הנה, עשתה חוכמה האישה הזאת, היא הכניסה פה שלושה מקרים מעניינים, תפרים, זה הרג מערכה לחוד, גבס, סתימה זמנית, מתי חוצץ, מתי ניתן להקל. אוקיי, אז הנה אנחנו נהיה נחמדים ונגיד לכם את כל הסודות. תפרים, אז יש סוג תפרים שהם נמסים, כידוע, וצריך לבקש אישה ששברת את המשפחה ונמצאת בזמנים, כפי שאמרתי, לא בתקופת הריון וכיוצא בזה, ייתכן שתצטרך מקווה בקרוב, אז שתבקש מהרופא שאם אתה יכול להשתמש בסוג התפרים שהם נמסים מעצמם עם הזמן ולא צריך לבוא לרופא ולהוציא אותם, אנא תשתמש בהם, ואם צריך בשביל להוסיף כמה גרושים גם כשווה לחסוך את העוגמת נפש. אז תפרים כאלה שנמסים מעצמם לא חוצצים למות כאשר כרגע הם לא נמסו עדיין, אם צריכה לטבול, יש לה תפרים, תפרים ברורים, אבל כיוון שהם עשו לנמס מעצמם, אז הם נחשבים כבר מעכשיו שהם לא חוצצים. תפרים שהרופא צריך להוציא אותם, הם חוצצים מן הדין, וצריך לחכות ועד שהרופא יוציא אותם, במקרים שמדובר בפרק זמן ארוך מאוד וקשה, צריך לשאול רב מורה הרע, כי זה באמת מהשאלות הלא פשוטות, שהרב לפעמים, לאור המצב המיוחד, צריך לקחת אחריות, ולהתיר לטבול עם התפרים, וזה לגמרי לא פשוט. זה חייב, חייב, חייב שאלת רב מורה הרע, לא לקחת החוק לידיים במקרים מהסוג הזה. גבס, אז גבס רגיל, אי אפשר להכניס למים, כל השאלה יורד אותו לפני שנשאלה, נכנסים עם גבס למים, הגבס נמס ומתפרק, כן. אלא מה עם השאלה, לשים על הגבס איזשהו ניילון ולסגור, זה בטח שעשו, הניילון הזה אין לו, אין לו משמעות רפואית, הוא בטח מחוץ לתמונה, לא שייך לטבול. ולכן, אם זה מקרה מאוד מיוחד, מדובר על גבס תקופה ארוכה, אז ההצעה היחידה זה, אני יודע שפה בירושלים יש, נדמה לי אפילו במדע, יש מי שעושים את זה, מוכנים לבעיה, או לסכם עם הרופא מסוים, שאנחנו נבוא, אם זה אפשרי, לאיזשהו שעה להסיר את הגבס, לשמור על הרגל שתהיה מקובעת כמו שצריך, ואחרי התפילה מיד לחזור ולעשות את הגבס, אם זה אפשרי מבחינה רפואית, אז זה מה שצריך לעשות. העצה הפשוטה יותר, אישה ש... נפלה למצב שהיא צריכה לגבס אותה, שתגיד לרופא, אני מבקשת לעשות את הדבק הפלסטי. היום יש דבס, גבס שעושים אותו בשיטה הישנה כמובן, אבל בהחלט יש את הדבק הפלסטי. הדבק הפלסטי אפשר להיכנס למים. נכון, אפשר להיכנס למים, אבל זה לא יותר מיוחס מתפרים, כן? זה מכסה את הרגל, מכסה את היד, המים לא מגיעים לזה. אבל, כפי שאמרתי מקודם, מצבים ששעת הדחה גדולה, שמדובר תקופה ארוכה, יש מה לדבר עם הרב, שיעיין בספר ויעיין בפוסקים, ויש לי עריכות גדולה בספר הזה, בסוף הפרק של החציצה, מדובר שם על תשובה ארוכה של, של המון המון עמודים, ושל תשובה שמחולקת לענפים, וכל ענף יש לו את הסעיפים שלו, איך למצוא אפשרויות של יותר במקרים מסוימים. אגב, זה נכתב באמת תשובה לאחד השלוחים שלנו, לפני, מדובר לפני יותר מ-30 שנה, אולי 35 שנה, משהו כזה, אחד השלוחים שלנו הגיע לאיזשהו עיר בסביבות בוסטון, לא בבוסטון עצמה, ושם הוא נשאל שאלה, שהתקשר אליי עוד בימים ההם,
והוא מספר לי שיש פה אישה שתשעה חודשים חלפו מהחתונה שלהם, והיא בתוך השבע ברוכז, היא נקעה את הרגל באופן כזה, שבעצם יצא מקיצר, היא צריכה ללכת בקובעת עם הרגל, היא לא יכולה להסיר לרגע אחד את הדבר הזה, אפילו אם היא מסירה אותו לאיזשהו שעה, אי אפשר, אי אפשר. ולכן, אחמרה לצלן, היו ביה ראשונה, כן, של הבטולים, ומאז הם לא היו עדיין ביחד, תשעה חודשים גר בחור חסידי, עם אשתו בבית, ועדיין לא היה להם את הקשר המינימלי הראשוני, שום שמיים. הוא שואל אותי, הרב החבדי, שהוא הרבנים החשובים, הוא היום גם גר בקראונייץ, הוא גם היום משמש כאחד מחשובי המורה ההוראה בשכונה, אז הוא שאל אותי, האם יש איזשהו עצה? אז לא ראה מקרא הוא, כתבתי את התשובה הארוכה הזאת, ולכן במקרים מאוד מיוחדים, גם כשמדובר בגבס, גבס אפשר להכניס למים, גבס פלסטי, יש מה לשאול את הרב, ולהתקשר ולקבל את התשובה. אז עברנו את התפרים, עברנו את הגבס, הגענו לסתימה הזמנית והכתרים, אישה שיש לה סתימה זמנית או כתר, אז צריכה להחליט, שבתפילה, בתפילה היא צריכה להחליט, שהיא לא הולכת להחליף אותו, לא הולכים להסיר את הסתימה הזאת, עד שיחלפו 30 יום מהתבילה. יש פוסקים שמסתפקים מאז שהרכיבו את הקטע, מאז שהרכיב הרופא עשה את הסתימה הזמנית, אבל לכתחילה הגרון רב שלמה זלמן אוירבך, ועוד מגדולה פוסקים סבורים שצריך להחליט מהתבילה. אז זה המצב האידיאלי, עשיתי סתימה זמנית, יכולה לטבול, תחליטי בתבילה, אבל הרופא קבע לי תור לעוד שבועיים, אז תתקשרי אליה ותגיד לה, כבוד דוקטור נכבד, אני הסתכלתי עכשיו בלוח אצלי, לא מתאפשר לי להגיע בעוד שבועיים, רק תוכל להגיע שתקבע איזשהו תאריך מאחרי 30 יום מהתבילה. ואז הרופא קבע לה תור בזאת השם. יש סוגי סתימות שהוכנסה לתוך השן חומרים שאסור להם להיות כל כך הרבה זמן בפנים, במקרה כזה, תשאל רב בורא ההוראה, ייתכן שהוא יורד שבועיים, נסמוך על פוסקים שסבורים כך, ייתכן שיסתפק אפילו בשבעה ימים, ייתכן שיסתפק לבדוד, לחשב את כל זה מההרכבה ולא מהתבילה, כל הדברים הללו, בסמכותו של הרב מורא ההוראה, הסדר הרגיל זה, הסטנדרטי שזה כל אישה יכולה לקחת לעצמה, החלטה שמהתבילה 30 יום היא לא מוציאה את זה, לא מחליפה את הכתר הזמני, לא מחליפה את הסתימה הזמנית, וטובלת והכל שריר, בריר וקיים. שאלה מספר 10. אני מסתכל פה על השעון ורואה איפה אנחנו עומדים. השאלה מספר 10, כן? זו שאלה שבאמת כמעט ביום יום, גם היום נשארתי על זה וגם אתמול, אישה שאסור לה להכניס, היא לא יכולה להכניס את הראש למים, בגלל שיש לה חור בתוף, באור הטוב של האוזן. טוב, הפרופסור שניסחה את השאלה, מכירה את המושג הזה, אבל יש עוד מושגים ועוד בעיות, עוד יותר חמורות, שאסור להכניס מים לתוך האוזן, אסור שיכנסו מים לתוך האוזן, והעזרות של הרופאים חמורות מאוד, שזה לא יעלה ולא יבוא. מה עליה לעשות? התשובה היא ככה, הסדר של הכתחילה, שבעזרת השם ידבר, בניתי את זה בספר, וכבר מתקבל אצל, אני חושב, מרבית הרבני ומורה ההוראה, מכיוון שיש כלל שאומר, כל שבריאתו מן המים אינו חוצץ. אז ראיתי, ופה יזכר לטוב, ניבדל לחיים ארוכים, הרב החסיד הנודע רבי ישוע מונדשיין, שהוא היה כידוע עבד בספרייה באוניברסיטה העברית, כמו שהוא שאל אחד המומחים הגדולים ביותר בספרים עתיקים ובכתבי יד. וכאשר חיברתי את הספר על תרת המשפחה שבשעתו קראו לו מחשבת התרה, הוא הועיל לזכות אותי בפריבילגיה שהוכניס אותי לפני ולפנים
לחדרי הכתבי יד שם באוניברסיטה, והוציא לי כתבי יד של רבני חב"ד מדורו של הצמח צדק, מדורו של אדמו"ר הזקן, מדורו של הרב הרש"ב, שלא לא התפסו, אבל הם בכתב יד ברור ובהיר, ונתן לי לשבת שם שעות ולעלל ולמצוא תשובות הלכתיות בהלכות טהרת המשפחה, ואחרי נכנסתי אותם בספר, מי שמעיין או מעיינת גם בהערות למטמי המקומות, יכול לראות תשובה כתב יד. אז בנושא של הבעיות של האוזניים, שהייתו גם כן באותם שנים, אז בספר השו"ת של אחד שקראו לו אב אליעזרוב, היה רב בעיר רמן ברוסיה, או באוקראינה, איפה זה, ואגב, יש שם שאלה שהרב הרש"ב כותב לו ושואל אותו שאלה הלכתית, בכתב יד ההוא, כפנים הוא נשאל את השאלה, והוא מציע לעשות מאור הדג מין כאלה דברים שיעטפו את האוזן ויסגרו אותה, והיא תטבול ככה כשהאוזן מחוסה משהו מאור הדג. אז לקחנו את זה קצת קדימה בעוד שלב, יש שמן דגים. הבעיה של שמן דגים בבתי מרקחת מורבבים בעוד כמה ויטמינים שעושים לנו טובה, כן, רוצים, אם כבר אתה משתמש בשמן דגים, אז בוא תקבל עוד ויטמין זה, וויטמין זה מועשר בכל מיני ויטמינים, אבל בחינות הטבע בהחלט אפשר להשיג שמן דגים יסודי ואמיתי, אמרו לי נשים שמקבלים זה לפעמים בתוך קפסולות כאלה, שצריך לפתוח אותם ולהוציא מתוכם את השמן, לא משנה, עכשיו שמן דגים לא חוצץ, מה אני מציע לעשות? לקחת צמר גפן, ולעשות כדור עגול, משהו שיוכל להיכנס באופן טוב לתוך האוזן לעומק קצת, לא יותר מדי עמוק לגעת שם בחלק הכאוב, כן? יותר לעומק שלא יבלוט החוצה מאחור, ולפני כן לטבול את הכדור צמר גפן הזה בתוך השמן דגים, לתת לסחיטה קטנה, כמין זול פנימה לתוך האוזן, שמן דגים זה גם כלא בריא, כמו מים. אז כבר עיקר, נקבל את האפקט ששמן לא מאפשר למים לעבור בקלות, כן? אז קבלנו את הכדור הזה בשמן, עכשיו אנחנו קושרים לו חוט, שיקשור אותו מסביב ויבלוט גם כן החוצה, כדי שחז וחלילה זה נתקע קצת עמוק יותר, שלא ניכנס לבעיה. נוכל לשלוף אותו באמצעות החוט הזה החוצה אחרי התפילה. יש לנו כדור כזה, שקשרנו אותו עם קצת חוט, החוצה, חוט תפירה, וטבלנו אותו בשמן הדגים וזה, מכניסים אותו קצת לעומק של הנקב שלו יבלוט החוצה, ועכשיו, מניחים על שפת המקווה, מגבת, קיוטיוט, כל מה שצריך כדי שאפשר לנגב, למה? כי כשמוציאים את זה, האישה טבלה, כן? אמנם לא נכנסו עכשיו מים בפנים, אבל ברגע שתשלוף החוצה את הצמר גפן, המים שהתאספו פה, ינזלו פנימה, וזה מסוכן. אז לא. האישה הזאת נכנסת עם הדברים האלה למקווה. היא מוכנה לתפילה, עושה תפילה, מברכת ויוצאת. לא נותנת אפשרות למים לחלחל ולעבור את השמנוניות הזאת שנמצאת בצמר גפן. כשיוצאת החוצה משפת המקמיית לוקחת ומנגבת את החלק החיצוני, כאשר פה נקי ומנוגב, שולפת החוצה את הדבר הזה, והכל שריר, ברור וקיים. זאת השיטה הכי טובה מבחינה הלכתית. כשזה בלתי אפשרי וצריך דווקא לדחוף אצבעות באוסף ובאטמים, אנחנו נכנסים לבעיות הלכתיות, ולא צריך להגיע לזה במידה, וזה המצב, להתקשר לרב ולשאול אותו מה עוד העצות. אני נתתי פה את העצה שהיא ממש באופי של הכתחילה. שאלה מספר 11, פצעים. כמה צריך לשפשף ולרכך את הגלט, כי השפשוף עצמו גורם לדימום שיכול אחר כך להישאר להתייבש. אז התשובה היא ככה, בעצם יש לזה כל כך הרבה סעיפים שם, האפשרויות. הנקודה היא, יש מה שנמצא, יש את הפצע, מה שבפצע עצמו זה לא חוצץ. מה שיוצא קצת לצדדים שם זה חוצץ, אבל בדרך כלל תמיד יוצא לצדדים הגלד גם כן.
אז מה שאפשר להסיר מסירים, מה שלא צריך לרקח, פשוט לקחת, אם זה עם מי חמצן שיש להם את הסגולה, שקשה, כן, יש לו מוגלי וישה באוזן, אנחנו עושים כמה טיפות מי חמצן, זה מתחיל לצוס, וזה ממיס ומרקח, לנסות עד כמה אפשר לרקח ולהמיס, או בתוך מים חמים, או לקחת איזה ספוג, ספוג או משהו, בד, טובלים אותו במים חמים, עם איזשהו, ושמים אותו על הדבר הזה, על המקום לכמה דקות, כשי יתרקח, כמה שאפשר לגרד בקלות, לא לפצוע מחדש. גם אם יצא מחדש, דם טרי לא חוצץ, לאדם שעדיין לא יתייבש. ככה שאם קצת נוזל החוצה, יכולה לטבול עם זה, ואחרי כן תטפל בזה. כל פנים, לא צריך לעשות, להזיק לעצמנו, שפשוף, כפי שכותבת, יכול לגרום דימומים וכולו, אבל להשתדל עד כמה שאפשר, לרקח ולהסיר מה שאפשר להסיר, ומה שלא צריך לרקח, וזהו. שאלה מספר 12, מה הגדרה של דבר שיש בממשות? טוש וכולו, מה זכר טוש? כנראה שהיא ציירת או משהו. עד כמה צריך לשפשף? תשובה. הצבע, שיש צבע אחד שמורגש בו מישוש מסוים, ככה קצת עם הציפון או משהו, או עם העץ, ואנחנו מרגישים את זה. זה נקרא ממשות. יש אבל שהכל מחוק, אני מרגיש שאתה דבר ממש כמו אור היד, אבל אני רואה שיש פה צבע. הדוגמאות שבפוסקים, שממשם בנינו את ההלכות בעניין הזה של צבע שאין בו ממשות שאינו חוצץ, מדובר על שחורית מקילוף ירקות, כן? שמקלפים סלק, מקלפים תפוחי אדמה, אז הידיים משחירות, כן? זה לא צבע שאני יכול לגרד אותו, להוכסיר אותו, זה האור עצמו מקבל צבע, שדוגמה בבין הפוסקים יוד, כן? אני יכול לשטוף את היוד היטב, אבל הצבע של היוד נשאר. כלומר, הצבע חוצץ, הצבע של הצבע לא חוצץ. והפוסקים מדוגם גם על פיח, לא יודע, אני רואה שפיח לא ניסיתי, אבל כדי שפיח גם כן, גם אחרי שמסירים את הפיח עצמו, עדיין האור נשאר שחרוי, או אנשים שמתעסקים בסופרי סתם, וכיוצא בזה שהמתעסקים בדיו השחור, ותמיד תראה אותם, אתה יכול לזהות אותו ממרחק של קילומטר, שזה סופר סתם, או שאחד שעוסק בצביעת תפילים וכיוצא בזה, כי אתה רואה את תמיד יש להם ידיים שחורות, אצבעות שחורות. עכשיו יש שאלה שאני לא אתייחס אליה, ופשוט יש חוסר היגיון בשאלה כזאת, אני... אם אפשר לי, אני רק אגיד לכם את השאלה, כי את התשובה אני לא אגיד. אם אפשר להתייחס למצבים בהם חובה, לחזור ולטבול עקב חציצה, ומתי לא? במילים פשוטות, כבוד הרב ייקח את הספר, יקריא לנו את פרק 20 עכשיו, מעכשיו עד מוצאי פורים, ואז אנחנו נדע באיזה מצבים צריך לתא. שאלה כללית כזאת, באמת, זה כנראה משהו שנשמט כן, לא שייך, נכון? גם השואלת בטח לא נעלבת, היא מסכימה של שאלה כזאת, לא שייך להתייחס בשיעור, שאלות ספציפיות, כמו שעד עכשיו, זה שאלות שבאמת חייבים לענות להן, ואנחנו משתדלים, נכון? אז אנחנו עוברים לשאלה מספר 13, הוראות הרבי לגבי אורך השיער באישה. כי לפעמים, כשמספרים קצר, לא ניתן לסוף אותו, ואז יוצא במטפחת. פחת, מדובר כשהיא בבית, כן, שיוצא בטח שמה פאה כפי שהיה בו רוצה. אז היא יוצא מהמטפחת, אז מה עושים עם הבעיה הזאת? ידוע שהרבה ביחידות, לאחד נשאר את הרבה שתי אצבעות, לאחד נשאר בערת טפח, אבל זה עדיין יוצר את הבעיה, אז עוד אני מכיר את הבעיה, כי נשאלתי אותה באמת מנשים חרדיות מאוד ושומרות בשיא ההקפדה על כל כללי הצניות וכולי, ואמרו לי שזאת מציאות, אז כמובן שאנחנו לא צריכים לשכוח שהעיקר זה שהשיער לא יראה החוצה, אז אם אפשר, צריך לצמד לאור את הרבי, אם אי אפשר, אז אי אפשר.
עכשיו שאלה מספר 13, או רק רגע, או. עכשיו בשאלה מספר, בכלל, יש כאלה שחושבים, זה כאן המקום באמת לדבר על זה, לא יודע מה קורה לאנשים הללו שתהן הבריאות, אם אתה מאיר להם, אז זה סוף העולם שלך, אם אתה גב, אולי נגישה מותר, אני לא יודע. אני אחד שנכפיתי ברותחים, נזהה גם בפושרים, אבל שיער אישה עשו שיער החוצה, זה לא חוכמה, זה משהו מאוד חמור. אז יש מפוסקי הספרדים שסבורים שיש כמה סנטימטרים שמותר, אבל אז יש תשובה ארוכה של הצמח צדק, שגם הפרידיק הרבה ביקש מהרבה שיכתוב על זה, שבנה תשובה ענקית, אחת התשובות הכי חזקות והחריפות שלו, נגד הדבר הזה, נגד היתר הזה. עכשיו ככה, ופה מגיע באמת, זה קשור לשאלה מספר 14, אם הרב יוכל לדבר על החובה של כיסוי ראש בבית מבחינת צניעות. אז ככה, הקשב לנשים היטב ותעבירו לחברותיכם, מבואה ברמה, אין הרמה זה השולחן ערוך, בעל השולחן ערוך, הוא כותב בדרכי משה, באבן העזר, סימן קופתת וו, עוד ד' ואני מקריא את מצטט את לשונו, ששום אישה לא תערה שערה כלל, אפילו בבית, כמו שמצינו במעשה דקמחית. דקמחית, הייתה צדיקה, צדיקית, יש הרבה דברים שאנשים צדקניות עושות, למה אנחנו צריכים כולנו להיות קמחיות? אז תשמעו מה הרבי כותב, וזה, מה נעשה, זה הכי קרוב לליבנו, זה קרוב אלינו, זה הרבי שלנו, זה הרבי שאנחנו פונים אליו, כאשר כל בעיה שלא יהיה לאף יהודי, שום בעיות בשום עניין, אנחנו מתחלמים, רבי חוס ורחם, תורי רחמים, מה, איך הרבי רוצה, מה הוא רוצה, דע מה השם הלקח השואל מימך, מה הרבי רוצה, אז בואו תקשיבו היטב, מה הרבי כותב בקשר לעין הזה, דיבר הרב אלן העתקנו גם בספר שעל הלכה ומינה, כששמע כל תשובות הרב ההלכתיות, אז אני מצטט. אולי קצת בדילוגים, קצת יש עריכות, אז נראה. מצטט. מסופה בגמרה, יומה דף ממזי, שבעה בנים היו לה לקמחית, כולם שימשו בקרונה גדולה. אמרו לחכמים, מה עשית שזכית לכך? כאלה ילדים צדיקים, אמרה להם, מימי לא ראו קורות ביתי, קלעי שערי. כלומר, פעם היו קורות בבית לאורך הכיפה, את הקורה שזה היה התקרה. מימי לא ראו קורות ביתי, קלעי שערי. ממשיך הרבה, אני מצטט הכל ציטוט. כלומר, שהנהגתה בתכלית הצניעות עד כדי כך, שאפילו ביותה בביתה לבדה, כאשר אף אחד לא היה עימה, לא ראו קורות ביתה את שערות ראשו, פעלה והשפיע על בניה עד כדי כך, וכו' וכו' וכו', אני כאן קצת יקצר, והרב אומר, מכיוון שתורה שבעל פה מספרת לנו סיפור זה, מובן שזה סיפור מנחלת העבר בלבד, שהרי, הרב מצטט לשון הגמרא, מאי, דהווה, הווה, הגמרא אומר, מה שהיה היה, מה זה משנה עכשיו, התורה, זה הוראה, מה אני צריך היום לעשות? אומר הרבה, שזה לא התרחש לחלת העבר לבד, שמה ידע עבר, כי אם תורה והוראה בחיים לכל בת ישראל. שאלנו מה מחייב אותנו, מה שכמחית הצדיקה עשתה, הרבה אומר, אני מצטט לשונו, שלוש המילים המכוננות הללו, לכל בת ישראל. שתדע עד כמה צריכים להיזהר בענייני הצניעות, אפילו כאשר אף אחד לא נמצא בבית, ועד שהנהגה הזאת פועלת על הבנים והבני בדים וכו' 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 וכו'. עד כאן דברי הרבי, פשוט אגרות משה, הוא אומר שהנהגת הצניעות הזה גם כן הוא מסכים שזה אפילו שהיא בבית, מה שאישה שלא נוהגת ככה, אם מותר להתחתן עם אישה כזאת. על כל פנים, עכשיו בספר, אני רוצה להכיר מספר שהוא תשובה מאהבה. תשובה מאהבה הוא היה תלמידו המובהק של בעל שלא בתשובות נודע ביהודה, שבטח כולם מכירים את זה ביהודו, גיבלדיק, אז הוא כותב ככה, בחלק א' סימן מנחת, הוא מביא את הגמרא מקמחית, אחרי כן מביא את דברי הזוהר
המבהילים בנושא הזה, ואני תמיד יודע את הזוהר הזה, ואני מאוד נזהר לא להגיד אותו בשיעורים, גם כששיעורים שמזמינים אותי במיוחד, לדבר על צניעות, כיוון שהמילים, אבל ייתכן, היום כשחשבתי על זה, נזכרתי שראה בכמה פעמים יצא לו בהתוועדות לדבר, מילים קצת קשות מדברי חכמים, אז הוא אמר שתראה שאת תורה לא מזיקה, אנחנו מצטטים דברי תורה, וזה לא יזיק לאף אחד, אז אני אצטט לכם מה כתוב בזוהר, כמובן אני אתרגם את מיד ללשון הקודש, לחסוך בזמן, וזה מובא בספר שו"ת, הלכה למעשה. ציטוט, אישה שיוצא משר ראשה לחוץ, להתייפות בזה, גורמת עניות לבית, וגורמת לבניה שלא יהיו חשובים, וגורמת, וכולו אני פה מדלק על כמה מילים, ומי הוא הגורם לכל זה? שערה שנראה מראשה לחוץ. ואם כך הוא בבית, אומר הזוהר, כל שכן ברחוב, ולכן אומר הכתוב, אשתך כגפן פוריה. מכיוון ששערה, האישה מתגלה, גורם, שוב אני מדלק קצת, צהורי מסיים הזוהר, כמה פגם גורם אותו השיער למעלה, וגורם גם למטה, וגורם לבעלה, וכולו. ומסיימים בטוב מה השם הטוב, שהשפיע טוב לכולנו, אז יוכל לסיים במילים הללו, אבל בשבנו, תורה לא מזיקה לאף אחד, וכל אחד ואחד ניתן, ייקח את עצמו לידיים, הגברים יתחילו ללמוד יותר תורה, ולא לבטל זמן, ולהיזהר בכל הדברים, ויתן כוח לנשים, שגם תוכלנה להתגבר, כבר שהבנות שלי מסבירות, כשאני שואל אותם, למה כל כך היצר הזה, לדבוש דווקא חצי צרה ודווקא קצרה, הרי יש כל כך הזה אלגנט ויפה, וזה כשזה, אתה כל מה שאתה אומר שלא עושה, נשאר, אתה לא תבין את היצר, יש יצר ענק על העניין הזה, שאין לזה הסברים. טוב, בוא נתקדם, שאלה מספר 15, שאלה תדבר, בזה אנחנו נסיים, האם חובה שהבלנית תכסה את ראשה של התובלת עם מגבת כשהיא מברכת? אגב, ראיתי שבעצם מישהי שאלה מה בנוגע לשינה בשעה שהיא שינים. אם נמצאים לבד בבית, אז מה הבעיה? מה ההבדל בין ישנים? לכאורה, גם כשישנים, איך קוראים לזה בלשון חכמים? זיל בתר טעמה. מה זה משנה, אם היא לבד בבית או שכשהיא ישנה, בפרט שהבני כן, זה לא בשיעור שלכם, כי יש לי שיעור לנשים גם כן בבוקר, בין 9-10, כדאי שתדעו, אפשר לשמוע גם את השיעור מנה בזום, יש בין 9-10, בין 11:15 ל-12, בכל יום שלישי בבוקר, יש לי שיעור בזום שאני מוסר לנשי ובנות ישראל וגם גברים מצטרפים, ועוסקים בסדר היום היהודי, מהשכמת הבוקר ועד הערב, בלכות שבת וכל ההלכות. על כל פנים, אז שם דיברנו באמת לפני 3 שיעורים על אדמו"ר הזקן בסימן ב' שולחן ערוך, הסימן השני מיד בתחילת השולחן ערוך, שהוא כותב שגם בבית, בחושך, נמצאים לבד בלילה, צריך לשמוע על גדרי הצניעות. אז בואו נתקדם בשאלה שלנו, האם חובה שבלנית תכסה את ראשה של הטובלת עם מגבת כשהיא מברכת? תשובה. בספר בן ישחי, אוי שוב אני חוזר אחורה, אני מצטער, בנוגע לכיסוי צריך לספור, אבל בטח שכולם יודעים שיש את הקטע הזוהר הזה, את הקטע הקרבני שכתוב בסידור של אדמו"ר הזקן, שהוא טרח להכניס אחרי קריאת שמע של המיטה, את הלחש של ענה בקיצפה, כשצריך להגיד לפני הזיווג, אז שם כתוב, ונכפה לי ולריש, צריך לחסות את ראשו ואת ראשה של האישה, ושאת תהיו במצווה, זה עוד עניין נוסף. טוב, הנה, אני שוב חוזר, האם חובה שתחסה את ראשה של התובלת עם הגלת שמברכת? התשובה היא בספר בן ישחי, הוא כותב ככה, טוב להניח סודר על ראשה בשעת הברכה. שמתם אל בסגנון, כן? טוב להניח, לא כתוב חובה. טוב להניח שזה ראוי ורצוי, שכשמברד ברכה לא יהיה בגילוי ראש, וכך כותב גם בספר בשם משנת יעקב, אני את כל זה מביא בספר, והגאון רב שלמה זלמן אוירבך, שהוא היה פוסק הדור בדור האחרון שלנו, הוא כותב שככה המנהג, למרות שזה לא מעכב בדיעבד.
אז כבוד המארגנים, התחלנו קצת מאוחר יותר למשוך עוד 5 דקות? כן, אפשר. אפשר? נשמח. נשמח, טוב. אז ניתן מקום לעוד 2 שאלות, ואחרי כן נרפא. בגימטריה טוב, נגיד לשאלה י"ז, זה בגימטריה טוב. האם חובה של המספר ט"ז, האם זו חובה לגעת בבלנית לאחר התבילה? חלק השני של השאלה, האם מספיק שהאישה תראה בבניין המקווה עצמו, את הבלנית או כל אישה יהודיה, או שצריך שתראה משהו טוב כשיוצאת מהבנה עצמו? חלק שלישי בשאלה, האם יש מצבים שדורשים שאישה תחזור ותדבור? סוגריים, פגע בחתולה. ואלה. מה אם חתול זכר? הכוונה בעל חי תמק, אין ככה כתוב. או שמספיק שהבלנית לחצה ליד, אז נלך ככה לאט לאט. אין חובה לגעת, יש שנהגו, זה מנהג שמובא, שגם נוגעת בה, אבל החובה שממש מעכבת זה שהיא תראה יהודיה, וזה לא משנה, היא יכולה לראות את הבלנית, היא יכולה לראות את נשים אחרות שם במקווה, זה לא משנה. זה לא צריך דווקא ברחוב תוך כדי שהולכת, כן? ואם לאו, היא לא ראתה את הבלנית, ולא ראתה את זה, כיוון שהיא אחרי התבילה, הבלנית לפני שהיא יצאה, והיא הסתדרה, הבלנית כבר יצאה מהחדר, הלכה לטפל בנשים אחרות, והיא יוצאת החוצה, ולא ראתה אף אחד, וברחוב הדבר הראשון שהיא, לפני שראתה שם הנפש חיה יהודיה, היא פגשה שם בעל חי תמה, אכן כתוב שהיא תחזור לדבר. ושאלה מספר 17, שאלה טוב, וזו באמת שאלה הלכתית חשובה, ונדמה לי, ואני מקווה מאוד שאני טועה, שאולי, אני גם מקווה שהבדיחות הקלות, בדיחות החתנים, דואגים לומר את זה, ואם לא, אז מפה שתצא ההפצה המהירה, שלא ישכחו לומר את זה. שאלה מספר 17, שאלה מספר טוב, אך טוב לישראל, האם זו חובה לומר לבעל, תבלתי? ואם לא אמרה, האם הבעל צריך לבקש ממנה שתאמר או לשאול? התשובה, אכן, זה שולחן ערוך מפורש, בו נפתח סימן בשולחן ערוך, שחובה שהאישה תאמר לבעלה תבלתי. ואם אתה רוצה לדעת את הסברה למה, אז זה לא משנה, מספיק שהשולחן ערוך אומר את זה, כן? אז או שהיא אומרת תבלתי, או שבעלה שואל אותו תבלת, היא אומרת כן. אבל כשהבעל יסביר לאישה, שאני הולך לשאול אותך לא בגלל שאני חושש שמה לא תבלת, אני אומר את זה סיפור עתיק ימין, יותר מ-40 שנה. איזה אברך פה, הוא גרוש עשרות שנה. הוא ברוב טיפשותו, ככה, ישר, את עבלת? והיא נעלבה, מה? לא מאמין שאת עבלת, מה הוא חושב שאני עובדת עליו, אני מגיע למנידה וזה. והיה צריך לעשות שם משהו בעד, זה התחיל ככה ברגל שמאל ו... שלא נדע את הסיום. הכל פנים, אז כתוב שלך לרוך שחד דעת, לסכם על זה, לדעת, אני, או שאת אומרת, או שאני שואל אותה, בגלל שככה כתוב למה זה, בגלל שאיך, איך הבעל והאישה נהיו אסורים זה לזה, הבעל לא רק שיוצא ממנה דם, כן? היא באה ואמרה לו בדיבור, שקיבלתי או נתמתי, עכשיו בכל אחד בסגנון שלו, אני לא אוהב את הסגנון, נתמתי, אני כבר לא תורה יותר, שלי לסחיר. הכל פנים, מכיוון שהתומעה נוצרה על ידי הדיבור, היא צריכה גם כן לפקוע על ידי דיבור. אמרת שקיבלת, אמרת שנתמת, עכשיו תגידי, תברתי, תאשרי כן על מה שבא לך. טוב, זה הסברה כדי להרגיש יותר נוח עם זה, אבל כאמור זה שכונה מפורש שחייבים לומר, ושהקדוש ברוך הוא גם כי אומר, את נשאו חייב ומר, מי שאמר לא לעמוד די, אומר לצרותינו די, וישלחנו את משיח צדקנו, והשיעור הבא, למות התוכניות ברקע, ימסור לנו משיח צדקנו, שהובטחנו שלמד תורה את כל העם כולו, וגולה אמיתית השלמה, אמן ואמן.